מה שאתם רואים. יפה, אה? מתאים לה, נכון? תשים לי, תתני, תן לי, מה, תגיד לי נוח. תעשי את. יותר קליל גם. יותר קליל. שירה. מהצורים אני צריכה שניים. יש לך שתיים, כן. כן, אבל אי אפשר אחד, צריך שניים תמיד. איזה יופי, משחררים. נכון מאוד. תראה, אתה עומד במקום וזה מסובב.